Shabbos, Musmachtid. So let's begin with gratitude for being alive, for having the opportunity of a new day, of blessings, of health, of hope, of meaning, purpose. Page 99. שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך Page 102. Blessings, page 103, as wise. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל ובינה להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן חורים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם מלביש הרובים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם סוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקע הארץ על המים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המלך מצעדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מוסר ישראל בגבורה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מותיר ישראל בתפארה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן לאויב כוח. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המביא שלום עיני ותרומה כאבותי וישראל. ותננו היום ובכל יום לכן ולחסד ולרחמים ביניך ובין קורנו ותגמרנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. 122 ברוך שאמר מעולם ברוך הוא ברוך הוא זה מגיים ברוך ברוך בלערס ברוך ברוך שמו ברוך אדוני יחיד עולמי מלך משוגע
שבח ובארץ שמו הגדול, ברוך אתה אדוני, מלך מעולם, בתשבחו. 132. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, לעושה השמיים בתבונה, כי כי לעולם חסדו, לרוק הארץ על המים, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, הירח וכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו, למכה מצרים לבחור אליהם, כי לעולם חסדו, ויוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו, ביד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, ונהיה פרעה וחילו ים סוף, כי לעולם חסדו, למולך עמו במדבר, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, אוי לסיחון מלך האמורים, לעולם חסדו, ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו, ויפרקנו מצרינו, כי לעולם חסדו, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו, הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו, יאללה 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 Beautiful, amazing song for Shabbat. We turn to page 134. מזמור שיר, מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. לעשור ולנבל עלי היגיון וחינוך, כי שיבחתני אדוני בפועליך במעשה ידיך רנן. מה גדלו מעשיך אדוני מאוד עמקו מחשבותיך, איש בער לא ידע וזיל לא יבין זאת. לפרוח רשעים כמו עשב ויציצו כל פועלי עוול, ושם דמדי יד באתה מרום לעולם אדוני. כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יאבדו, התפרדו
יברכו כל פועלי יבן ותרם קירי קרני. ועלותי בשם הענן ותבטני בשורי. וקמים עלי מרעים תשמענה אוזני. צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון ישגה. שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשפה דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני צורים ולא עוולה תבוא. אדוני מלאך יהוד לבש, לבש אדוני עוזית הזר. אהבתי קונדה ואל תימוד, נכון כי שכה מהר. נכון כי שכה מהר, זה מעולם אתה. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות קולם. שאו נערות דוח ים, מקולות מים רבים. אדירים משברי ים, אדירים אמרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נא וקודש. לביתך נא וקודש, אדוני, לאורך ימים. On page 136, we have this amazing psalm with an introduction, which is amazing, completely countercultural. One said, Ashrei Yoshbei Beitecha. And for somebody who practices mindfulness, it's Ashrei, how happy we are, Yoshbei, to sit. How happy we are when we are able to sit, which means to stop, to pay attention. Not to live a life full of reactions when we are so in this moment bombarded by tweets, by this, by mishigas, by things that are completely upside down. And to take a breath and to sit and to make sense and to look for that which is important, transcendent, that who has values, that goes beyond personalities, and look deep. And for that, we need the capacity to sit and to stop and to look. So let's embrace this invitation to the joy of sitting, to the revolution of stopping in the middle of so much chaos, lack of meaning, and absolute craziness. Ashrei, page 136. Ashrei Yoshvei Beitecha Od Yalelu Chasela. העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. תודה לדוד, הר ממך אלוהי המלך, מברך שמך לעולם ועד. מברכים לעולם שמך לעולם ועד, גדול אדוני גדולתו יתגר. דורי דורי יבוא בזך אמורותיך יגידו דר כבדודך. זכרתי ימי גדולתך. אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר, שם קודשו לעולם ועד.
ונברך יה מעתה ועד עולם הללויה Page 141. Hallelujah, birkia uzor. Hallelujah, vigvurotah. Hallelujah, kerov lo. Hallelujah, beteka shofar. Hallelujah, nevel bechino. Shama Hallelujah, Betzil Tzeletrua Kol HaNeshama Hallelujah, Hallelujah Hallelujah, Hallelujah Hallelujah, Hallelujah Hallelujah Hallelujah, Hallelujah Hallelujah, hallelujah, כל הנשמה תהלליה, הללויה, הללויה, כל הנשמה הללויה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, ולשכבוד העולם המלא כבוד כל הארץ, אמן ואמן. נשמת כל חי, תברך את שמך, אדוני אלוהינו. נשמת כל חי, תברך את שמך.
עולם יד עולם, אתה אלה יורדיך, אין לנו. בגולי צרה וסוכה, אין לנו מלך אלא אתה הראשונים וחנכים. שמיים וארץ, נעלך שבחך וברך וברך שם קודשך כאמור, לדוד ברך נפשי, את אדוני בכל קרובי, את שם קודשו. בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא, שוכן עד מרום וקדוש שמו
לבוא דמנה בית ישראל ורינת פשן שכן חוות כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ולא אבותינו ואמותינו להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך לעד מלכנו על המלך ברכות והודאות ואתה ויד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות אל ההודעות אדון הנפלאות הבוחר וג'ילי זמרה מלך אל חיי עולמים נתגדל והתקדש שם רבה בעלמה דיברה כאילו תבימליך מלכותה בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב באמרו אמן אמן ישמרה ומורה עולם על מה יתברך יתברך משתבח נפואר ויתרמה מנסה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמדי קודשה ולמכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמינה בעלמה במהרו אמן Page 150. ברוך אתה אדוני אלוהינו לבוס הכל יודוך והכל ישמחוך והכל אין כרכך אדוני לעולם הזה ואין זולת כמלכנו בחיי עולם הבא אפס בלתך עלינו בנות המשיח ואין עולך משיחנו תחיית המתים 151 אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה גודלו וטובו מלא עולם תודבונה סובבים אותו המתגאה על חיות הקודש ונדר לכבוד על המרכבה זכות ומישור ליב לכיסו חסד ורחמים לפני כבודו טובים מאורוס שברא אלוהינו יצר המלאס ובינה ובשכל כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב דבר והזיבו בפי כנוגה העזיבם בכל הנס שמחים בצאתם וששים בכוח עושים בהמה רצון קורם בכבוד נושאים לשמות צערים לזכר מלכותו קרא
52 לשב שבת מכל המעשים ביום השביעית ידברם יינו אשר מעשה ידיך ועל מורי אור שעשית יברך סלע page 153 יתברך גדולנו מלכנו עלינו ולקדושים כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים בימה וברצון קונם וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובתורה בשירה ובזמרה ומברכים ומשבחים ומפארים ומריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול הגבר הקדוש הוא וכולם בגלל מלכות שמיים זווית ונותנים רשות זה נעשה להקדיש ליוצרה מלך הדרוח וספר עולם הקדושה עולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש, קדוש, קדוש אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו אופנים וחיות הקודש ברעש גדול מנסים למען צרפים לבטם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו אל ברוך תיתנו מלך חי וקיים זה לא ישמיעו כי הוא לבדו פועל גבולות המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מרע לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות ונאמר רבב תרון אלוהינו גמלה גדולה ותרח עמדת עלינו אבינו מלכנו ובור אבותינו יאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחד לבבנו לאהבה וליראה את שמך ולא נבוש לעולם ועד כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו רגילה ונשמחה ישועתנו ואבינו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו אל פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך הגדול שנא באמת להודות לך ולייחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך
היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, בשוכבך ובקומך, וקשתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. לשמוע, תשמעו על מצוותיי. אדוני ירחם עלינו. לדור הוא קיים ושמו קיים בחיסון נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיים. ודבריו חיים וקיימים ובנים ונחמדים לעד ולעולמים על אבותינו. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ולאבותינו אמותינו על כן הוא מלך אבותינו ואמותינו גואלנו אל אבותינו ואמותינו יוצרנו צור ישועתנו פודנו מצילנו ולעם שמך אין אלוהים זולתך. עזרת אבותינו ואמותינו אתה מעולם מגן משה וממרים ולדור ולעולם שבך איש אמת מצרים ילתנו דנאינו רם וניסה גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דרים ועונה לעמו ואת שבעם אליו תהילות לאל עליון ברוך הוא מורך משה מרים וישראל ושמחה רבה והלוך מי כמוך ואלי אדוני מי כמוך נחת בקודש נורתנו עושה פלא שיר חדשה שיר גאוני יחד כולם אור והבריחו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד בעזרת ישראל
ובדחינו ממך יהודה וישראל, גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. There between pages 159 to 166. ברוך אתה אדוני אלוהינו לאבותינו ואמותינו לאברהם וליצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות ומביא גאול לבני בניהם למען שמו ויהבה מלך עושה פוקד משה מגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם פוקד שרה תגיבו לעולם אדוני מחיים מתים אתה רב להושיע מוריד הטל מכלכל חיים בחסד מחיים מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו בשני עפר. מי כמוך בלגבונות וגדול מלך, מלך מימין וחיי ומצביע ישוע, ונאמן אתה לך עוד מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום כך כתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש קדוש לצבאות ולכל הארץ כבודו אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול מתנשאים לעומת שרפים לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ולנצח נצחים בינינו תירנה לעולם אלוהי יחזיר לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש ושני לוחות אבנים היו ילדות אבנים שפט
עושה שלום, שלום במרומה. הוא יעשה שלום, עושה שלום, שלום במרומה. הוא יעשה קדיש שלם. גדל והתקדש מרבה, ועלמה דברה כאילו תממליך מלכותי וחייכון וביומכון, ובחי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש ברמה מברך, לעלם ולעל מעל מיה. יתברך וישתבח ודבר ודרמה ודסה ותדר ודבר ודרש בקודשה. אמן כל ברכתה ושילתה תושבחתה ונחמתה תמיד על מה ויאמרו. תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם, הבוהון וישמע ואמרו אמן. וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו. אמן עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Before going to the Torah service, I want to say Shachris, as we say in French, or Shacharit, is so gewaltig at BJ. This is beautiful. We do Shachris well. Hopefully we'll do a Torah service well too. I'm ready to go home now. You're so good. But no, we have to read the Torah and it doesn't look good, to read. But it's so uplifting and so beautiful. And I just want to say, as somebody who now is a distant BJ member and supporter, never take for granted this. Never. Never take for granted the gem, the jewel. And, there is something that I don't miss about the community life, which are the quarrels and the emails and the whole shtick about it. Never let that get into the middle of this beauty, of this blessing, where there is so much craziness, when the world is upside down here and in Israel, and when they are come together with craziness. I'm not going to talk about that. So to be able to be in a place where we find purpose, we find meaning, we find beauty, we elevate ourselves. I'm just maybe stating the obvious, but let's never take this for granted. That's my request. Never let's take this gem for granted. Amen. Torah service 168. אין כמוך
ואלוהים אדוני, ואין כמעשיך. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אב הרחמים היטיבה ברצונך את ציון. תבנה חומות ירושלים, כי בך לבד בטחנו. מלך ערם ונישא, אדון עולמי. ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, ומה אדוני ויחמוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים, ברוך שנתן תורתו. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. אנא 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 עבדה לקודשה בריחו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. אחד אלוהינו,
שמו. גדלו לאדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד כי כל השמיים ובארץ כי כל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתפאר לכל ראש. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין אדיר כאדוני, אין ברוך כבן אברהם, אין גדולה כתורה, אין דורשיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין הדור כאדוני, אין ותיק כבן עמרם, אין זכייה כתורה, אין חכמיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין טהור כאדוני, אין ישר כבן עמרם, אין כבודה כתורה, אין לומדיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין מלך כאדוני, אין נביא כבן עמרם, אין סגולה כתורה, אין נוספיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדון רגליו קדושו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Good Shabbos. Rabbi Slomovic was my teacher, my Midrash teacher. Amazing guy. And he said that if you want to be a darshan, if you want to be an interpreter, if you want to say something about the Torah, start with Rashi. And the most important thing is to understand what's bothering Rashi, not what Rashi says. Rashi says it's easy, you read it. But what's bothering Rashi for Rashi to say that? Which means that you have to know what's bothering you from the text to write about the text. And this is what I'm going to present to you today. And with trepidation, I'm going to step into the world of theology. And Moratenu Judy Plasko, I hope you will be compassionate with me. And Moreno Chuck Gold, who wrote an incredible piece about the Haftarah. Anybody who wants to really understand the Haftarah should buy Chuck's books, so also Judge Me with Compassion. And here we go. I'm presenting my problems with a text. So we have in two dramatic texts, the Shabbat Kodesh, that give the name to the Shabbat, Vayet Hanan, Shabbat Nachamu, Parashat Vayet Hanan. And have some puzzling observations to share. But I would like to zoom out. I would like to take a helicopter view of the whole thing. And I want to share my questions
behind the theology that is supporting this text. And this theology that is presented in this text are very problematic to me. We are in the Shiva Shel Nechemta, in the 7 Haftarot of consolation after Tisha B'Av leading to Rosh Hashanah. This is the first of the 7. Va'et the Parsha, is when Moshe pleads with God to let him enter the land, as from the same word tachanun, supplication. He's begging to let him enter the land. Moses is portrayed that he's in his knees, pleading for compassion from God. Ebrana ve'ere et haaretz hatova asher ve'ever hayarden ha'ar hatov hazeh ve'alvanon. Let me, I pray. Let me, I pray. Can you imagine Moshe saying, let me, I pray. Cross over to see the good land on the other side of the Jordan and the hill country and the Lebanon. According to the interpretation, the hill country is Jerusalem and the Lebanon are the cedars of abundance. So the response is deafening. No. Not only that, Al tosef daber elai od badabar hazeh. Never speak to me of this matter again. Wow. Wow. Does Moshe deserve this treatment? Rashi calls his pleading matnam chinam, a pleading for a gift, even if the one who pleads doesn't deserve it. But Moshe deserves it. Moshe deserves a good answer for him. But Hanan, in his pleading, he's showing his humility once again, addressing his praying as an undeserved praying, as if he doesn't deserve it. Anyway, it doesn't work. His request is not granted. There are many midrashim in the incredible mind of the rabbis where King David, where the patriarchs, when everybody's pleading for Moshe. It doesn't work. Just the image of Moshe pleading is mind-boggling. That's only my first problem. Then we have the repetition of the Ten Commandments and the idea of observance based on fear. Second problem. By the way, I'm not going to resolve any problem today. I'm just presenting them. Moshe please is rejected. And what does he do? What does he do? Imagine if you're being rejected by somebody not only that you love, you adore. You adore. You're being rejected. What does he do? He repeats the covenant. He affirms his belief and asks the people to believe in the God that is rejecting his plea. Who does that? He says, Daber al-Lev Yerushalayim, talk to the heart of the Jewish people. As part of this talking to the heart of the Jewish people, the Shema is given. This is what the Shema is. We have the precept, the mitzvah of listening, paying attention. Listen. Shut up for a while and just listen. Paying attention. Be an active listener to the godliness on earth. Moshe is a great teacher even when he departs. He's not invited to continue in the journey. He's not invited to continue in the journey. And there he also acts like a leader. But things get more complicated theologically. We have an undisclosed dialogue between the Haftarah Hazzan, the vision of last week, and Shabbat Nachamu, the comfort of this week.
The vision was terrible. I'm not going to read it again. You know, it's terrible. You're a harlot, you're a prostitute, you this, you do that. I mean, terrible language. Sometimes when I see bar bat mitzvah kids reading this, I say, Gewalt, do they know what they're reading? It's terrible. Devastation. You have done all this, you have done all that, you don't deserve anything. You're going to be killed, you're going to destroy it. I mean, blood everywhere. And the familiarity of the text saying, if you behave like a corrupt society, you are doomed. Sounds familiar? Even this Shabbat, Nachamu Ami, give comfort to the people, enter into another problem. I said there is a dialogue between the two. And that dialogue for me is very problematic. Between the punishment for evil doing and doom announcement and the consolation. Okay, there is a punishment for evil doing and then there is consolation. What is the theology behind this? If something terrible is happening, it must be because you did something wrong. And you deserve to be punished. It is God's doing in the action of punishing, and Nachamu is the God's doing in the action of consolation. The meta-theology above this theology of reward and punishment is God's omnipotence. All comes from God. So everything has to be justified. There is no action separated from God. So tragedy must be God's design. Hence, the continuation of life after that, the nechemta, after that must be also God's design. This theology is very hard for me to accept. I understand it as part of the development of theological process. But it doesn't mean that I have to be in line with the medieval Jewish commentators. The dialogue between these two haftarot of doom, these two haftarot, the doom of Hazzan and the Nechama today, for me is the dialogue between randomness, consequences, and compassion. The rabbis had to reconcile themselves with the idea that bad things do happen. They couldn't accept randomness. Terrible things happen. If that is the case, what is the role of God when two parents with their infant are in a rally and they are killed by a psychopath shooter? What is the role of God there? If all comes from God, that tragedy also comes from God, as any other tragedy. The Holocaust too. That gunman that killed that family is evil. The addiction to guns is evil. The lack of courage and the willingness to stop this madness with sensitive laws is evil. Evil does exist. And evil could be in any echelon of power, anywhere. So how do we reconcile that with God's design and mercy? It is hard for me to believe that this is what God wants. Also, what does it mean, consolation, after this type of devastation? What do you say to this child? Many commentators pick up in the fact that the word nachamu is repeated twice. Nachamu, nachamu ami. Comfort, comfort my people. For some, the only consolation is the plural of this word. That the word implies that consolation is given by the people for the people to each other in their presence. Go and give comfort. Go and be active in giving comfort, in taking action. Go, do something to change the evil. Do something, comfort. Is it possible that the theology of reward and punishment is the consequence of not knowing how to deal with randomness and the existence of evil? At the same time,
what is implied in both Haftarot is the concept of consequences. Our actions do have consequences. If we live our life in a certain way, in an unlawful way, in an immoral way, in a violent way, in a culture of excess, depravity and privilege, where a psychopath can buy a gun, or a man with tremendous amount of power can be a pedophile and elude justice, there are consequences if that's the society. If we live and tolerate a society of not taking care of the orphan, the widow, the forgotten, the humiliated, there are consequences. You are going to keep sinking on those dark waters until you are totally destroyed, or you wake up. This thought implies that we are wired, which is the good thing about this, that we are wired to do good. If not, why to do moral things? We are wired to do good. And do we have a conscience? And we have a moral compass. And when a society drifts of its moral compass, doom comes because it's eaten by its own disgrace. This is part of the teaching of Haftarat Hazzan of last Shabbat and this Shabbat in the repetition of Nachamu. The comfort that comes in coming together to rebuild. The tension between randomness, evil, consequences creates a perfect storm. I personally cannot believe that all comes from God. I choose to live with the concept of Hesder Panim, of the hiddenness in the mystery of God. I choose to believe in the God of Buber, when he finds God in the actions that bring people together to repair the world. I know that the result of this is the non-acceptance of an all-powerful God. Well, it could be. Since I embrace mystery, who knows? The all-mysterious and unfathomable God, that's what I believe. That leaves us with the power to understand that there are consequences to our actions. That gives us the power to change course. And the love that comes in working together for the common good. Is the God that Tzimtzum contracts God's self and says, now is your job. Shabbat Shalom. So for this first Aliyah, we're going to turn to page 1015. You will find the beginning of the triennial reading for this year, the beginning of chapter 5. We will start with Aseret HaDibrot. Micah will read. Those of you who don't know, there are two versions of trope for the Ten Commandments. One of the versions is used when it's read publicly, and the other one is when you study. So the one that actually he's going to be reading from, if you want to follow the trope, the text is the same. It's actually on page 1509, but that's a detail. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל הבו גודל לאלוהינו נותן חוות לתורה. יעמדו הראשונים. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם. חיים כולכם היום. So I see a bunch of kids here who are not yet
B'nai Mitzvah, so you can stay and listen to what is going to be read. But those of you who are above the age of Bar Mitzvah, up to the age of 30, I will invite you to come up, okay? Anybody who is a teenager or in their 20s, I'm sorry. Again, it's page 10, 15, or 10 or 1509, depending if you want to follow or not the trope. ויקרא משה אל כל ישראל, ויאמר עליהם, שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים, אשר אנוכי תובר באוזניכם היום, ולמדתם אותם, ושמרתם לעשותם. אדוני אלוהינו, קראתי עמנו ברית בחורב, לא את אבותינו, קראת אדוני את הברית הזאת, כי איתנו, אנחנו אלה פה, היום כולנו חיים. פנים בפנים, דיבר אדוני עמכם, בהר מתוך האש, אנוכי עומד בין אדוני וביניכם בעת ההיא, להגיד לכם את דבר אדוני, כי יראתם מפני האש, ולא עליתם בהר לאמור. אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל כל תמונה אשר בשמיים ממעל, ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ, לא תשתחווה להם ולא תעבדם, כי אנוכי אדוני אלוהיך אלקנה, פוקד עוון אבות על בנים ועל שלישים ועל רבעים לשונאי, ועושה חסד לאלפים לאוהבי ולשומרי מצוותי. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. שמור את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך אדוני אלוהיך. 6 ימים תעבוד, ועשית כל מלאכתך, ביום השביעי שבת לאדוני אלוהיך, לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך, ושורך וחמורך, וכל בהמתך, וגרך אשר בשעריך, למען ינוח עבדך ואמתך כמוך, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויוציאך אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. על כן ציווך אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת, כבד את אביך ואת אמך, כאשר ציווך אדוני אלוהיך, למען יאריכון ימיך, ולמען ייטב לך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תרצח ולא תנאף ולא תגנוב, ולא תענה ברעך עד שווא, ולא תחמוד אשת רעך, ולא תתאווה בית רעך. שדהו ועבדו ואמתו שורו וחמורו, וכל אשר לרעך. אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נתן בתוכנו,
Amen. Shakoach. I just want to point out I made a mistake of correcting on the wrong place because I was looking at the wrong column. But I don't know if you're aware that so the Ten Commandments appear twice in the Torah, and the first time when it says Zachor at the Shabbat, and the second time it says Shamor at the Shabbat. And if you look carefully, you can barely see it, but there's a tablet. The tablets are there, and actually that one refers to the first version, to Zachor. But we just read the second version, which is Shamor, and that's also the inspiration for Shamor v'Zachor. Okay, that's what we are aware of those words. For this second Aliyah, I will invite everybody who's commemorating a Yortzeit to come up for the second Aliyah. Yamdu Sheni L'Aliyah Sheniya. We're on page 1021, verse 19. Amen. Et hadvarim ha'ele diber Adonai el kol kechem bar mitoch ha'esh ha'anan ve'arafel kol gadol ve'lo yasaf v'yichtevem al shnei luchot avanim v'yitnem elai Vayhi kishamachem et hakol mitoch hachoshech ve'ahar boer ba'esh v'tikrevun elai kol roshei shiftechem v'ziknechem v'tomru hen heranu Adonai Eloheinu et kvodo et godlo ואת קולו שמענו מתוך האש. היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם בחיים ואתה למה נמות כי תאכלנו האש הגדולה הזאת אם יספים אנחנו לשמוע את קול אדוני אלוהינו עוד ואמצנו כי מכל בשר אשר שמע קול אלוהים חיים מדבר מתוך האש כמונו ויחי קרב ואתה ושמע את כל אשר יאמר אדוני אלוהינו תדבר אלינו את כל אשר ידבר את כל אשר ידבר אדוני אלוהינו אליך ושמענו ועשינו. אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן.
be seated. Those of you who want to come up for the Aliyah for healing, please come at this point for the third Aliyah. Yamdu Shlishi. Amen. Vayishma Adonai et kol divrechem v'daberchem elai. Vayomer Adonai elai. Shamati et kol divrei ha'maseh asher dibru elecha. Eitivu kol asher diberu. Miten v'haya levavaham zeh lahem lirauti. V'lishmor et kol mitzvotai kol hayamim. למען ייטב להם ולפניהם לעולם לכם ולהם שובו לכם לאהול לכם ואתה פה עמוד עמדי ואדברה אליך את כל המצווה והחוקים והמשפטים אשר תלמדם ועשו בארץ אשר אנוכי נותן להם לרשתה ושמרתם לעשות כאשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם, לא תסורו ימין ושמאל, בכל הדרך אשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם תלכו למען תחיון וטוב לכם, והארכתם ימים בארץ אשר תירשון, וזאת המצווה, החוקים והמשפטים, אשר ציווה אדוני אלוהיכם ללמד אתכם לעשות בארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה למען תירא את אדוני אלוהיך לשמור את כל חוקותיו ומצוותיו אשר אנוכי מצווך אתה ובנך ובן בנך כל ימי חייך ולמען יאריכון ימיך ושמעת ישראל ושמרת לעשות אשר ייטב לך ואשר תרבון מאוד כאשר דיבר אדוני אלוהי אבותיך לך ארץ זבת חלב ודבש. אשר נתן לנו תורת אמת, את חיי עולם אתה בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Please rise. I will say the Mishaberach for those of you who are, or those people who you're praying for healing. I will pause, so please add the names at the time. At the end, we'll sing Refat Siri, which you will actually find in the KJ. משברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ואימותינו שרה רבקה רחל ולאה הוא יברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ורבותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים וחזק את ידי העוסקים בצורכם שבת היא מלזעוק רפואה קרובה לבוא השתה בגלה בזמן קריב ונאמר אמן
לפצירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. בת ראשי שור חלשי, ותן כוח לנפשי. שער הרחמים, רמשוכן במרומים. עליו דק שמחסתך, אל מרחם בלעדך. ארצה תפילתי וחושה לעזרתי. במהרה דרור קרא לעם בן הגבירה. תמות שיר לי בת מיכל וגלעד לעלייה הרביעית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. So let me introduce you to someone who is about to leave, but I don't know how many of you know Shirley. Shirley is part of a group of Shinshinim. Raise your hand if you know what a Shinshin is. So we'll explain what a Shinshin is. So Shinshin, Shin, and a Shin comes from Shnat Sherut, which is basically giving a year of service. As the Israeli kids, after they finish high school, they give a year of service, and many of them, they do it in Israel, but there are quite a few that actually come to the United States, and they come here for a year. And Shirley is part of 120 kids who came to work in the US. She's actually one of 4 who actually was working in the Upper West Side. And so she was actually working both at the Hebrew school at BJ, Kadima. She was working at Heschel in Bet Rabban, in Rodef Shalom. She was working with the Scouts. She was working in the JCC, and she just finished the JCC has a camp in Satoga, so she just finished the summer there.
it's a huge contribution that the Israeli kids make to these kids who maybe are not exposed to Israelis who are much closer in age that some schools might actually have some Israeli teachers that are much older. So it's being an ambassador, it's being a shaliach. It's a beautiful thing. And I do want to do a little pitch here, which is we had this privilege of actually hosting Shirley in our home for this past year. So she's been like an adopted daughter to us and a sister to our kids. But the importance of the work that they do deserve, for those of you who have the ability, either because we have the space, if I think they're forcing Shinim coming in the 1st of September, in 5 days, okay? So you don't have to commit for the whole year. We were one of the exceptions. There are some people here who actually hosted other people. I don't know if April is here. No, Dan was being hosted by her. So if you have the ability, I will definitely encourage you to contact me or to contact someone at the JCC who will be able to tell you what involves. In any case, but this also happens to be the first time that Shirley is reading Torah and having an Aliyah. So it's kind of like her bat mitzvah, although she's ending both the year of Shinshin, but also ending the time of being a teen. But I want to give you a big mazal tov on this time. I know your family will be very happy to see you next week when you arrive. They might be streaming and watching at some point. But it's been a beautiful gift to us as a family, but also a gift to the community on the Upper West Side. So mazal tov. And do you want to say a few words about the Shinshinim? Yes, it's a great program, and I was very happy to be part of it. And it's very amazing for me to come today and read the Torah. It's my last Shabbat here in the States, so it's amazing to finish my year like that. And thank you, Ari, for helping me to do this, and also for my whole host family for being here. I'm so happy to do it, yes. Shkoach, Mazal Tov. But also I want to say something. I had the privilege of knowing her on a Shabbat dinner, but I want to say something about Nina and Ari. And so they are like quiet and they don't make a lot of fuss. But their home is it's a home. It's a nest for these kids. So I don't know how many were there that Shabbat that I was there. Like 4 or 5, I don't know. It was like a camp at our home, and kids sleeping here and there everywhere. So I want to just say, Yasher Koach to you. Yasher Koach to you for opening your heart, for opening your home, for committing also to helping them, because they have problems. As any human being, they miss their home, they miss their parents, and you're there for them. So I want to say that you're just a beautiful example of teachers of humility, and really achnasat orchim. This is exactly what the mitzvah is about. So yasher koach to you too, and chazara tova. She's been practicing the Shema for a long time. We planned the whole thing so she will actually leave the week right after the Shema. For this Aliyah, I would like to invite those of you whose name is Nechama, or Menachem, or Nahum, okay? Or is in the middle, or whose parents are Nechama, Nahum, Menachem, or those of you whose children are, okay, Menachem, Nechama, Nahum. In honor of Shabbat Nachamu, we invite all of you. יעמדו לעלייה החמישית. We're on page 1027, verse 10, chapter 6, verse 10.
והיה כי הביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית, ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת, ובורות חצובים אשר לא חצבת, כרמים וזיתים אשר לא נתת, ואכלת ושבעת. הישמר לך פן תשכח את אדוני אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים, את אדוני אלוהיך תירא ואותו תעבוד ובשמו תשבע. לא תלכון אחרי אלוהים אחרים מאלוהי העמים אשר סביבותיכם, כי אל קנה אדוני אלוהיך בקרבך, פן יחרה אף אדוני אלוהיך בך, והשמידך מעל פני האדמה. לא תנסו את אדוני אלוהיכם כאשר ניסיתם במסע, שמור תשמרון את מצוות אדוני אלוהיכם ועדותיו וחוקיו אשר ציווך, ועשית הישר והטוב בעיני אדוני, למען ייטב לך ובאת, וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע אדוני לאבותיך, להדוף את כל אויביך מפניך, כאשר דיבר אדוני. אשר נתן לנו תורת אמת, לחיי עולם נתן בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. So I want to thank Freddie because he always, like a few weeks ago for Shabbat Pinchas, he would remind me, did you invite all the people who are Pinchas? And this time he asked me last week to invite all the Nechamos, but I don't have we actually have a huge database of the last 25 years of who read Torah, what Aliyot they have, but I don't have every single Hebrew name of all of you. We should at some point have, we should. So I had just a couple of you who I was able to invite, but it's nice that all of you were here. I do also want to point out something. Laura was part of the Aliyah before. Laura you're going to start your last year? No, say junior year college, where you're visiting here for the summer, and she's going to be back in college, I'm assuming in a couple of weeks or next week? Next week, okay. Yamod Baruch ben Yehuda v'Estel Aliyah Shishit. Baruch Adonai HaBarak. Baruch Adonai HaBarak le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher b'karbanu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Ki shalcha bincha machar lemor מהעדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם. ואמרת לבנך עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה. ויתן אדוני אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים, בפרעה וכל ביתו ובכל ביתו לעינינו.
ואותנו הוציא משם, למען הביא אותנו, לתת לנו את הארץ, אשר נשבע לאבותינו, ויציבנו אדוני לעשות את כל החוקים האלה, ליראת אדוני אלוהינו, לטוב לנו כל הימים, לחיתנו כיום הזה, וצדקה תהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני אדוני אלוהינו כאשר ציוונו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע ותקנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. I do want to point out, I understand that your bar mitzvah parasha was a few years ago. And on this parasha, 75 years to the day. Wow, mazal tov, mazal tov. נחמו נחמו עמי יאמר אלוהים. יעמוד ישראל בן אהרון ובתיה לעלייה השביעית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בכה בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. כי הביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה בשמה לרשתה, ונשל גויים רבים בפניך, כי החיתי והגרגשי והאמורי והכנעני והפרזי והחיבי והיבוסי, 7 גויים רבים ועצומים ממך, ונתנם אדוני אלוהיך לפניך והגיתם. החרם תחרים אותם, לא תכרת להם ברית ולא תחנם, ולא תתחתן בם, בריתך לא תיתן לבנו, וביתו לא תיקח לבנך, כי אסיר את בנך מאחרי, ועבדו אלוהים אחרים, וחרף אדוני בכם, והשמידך מהר. כי אם כה תעשו להם מזבחותיהם, תיטוטו ומטותם תשברו, ואשריהם תגדרון, ופסיליהם תשרפון באש. כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, בחר אדוני אלוהיך להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה, לא מרובכם מכל העמים,
ותייתם המת מכל העמים. כי מאהבת אדוני אתכם, ומשמורו את השבועה אשר נשבע לאבותיכם, הוציא אדוני אתכם ביד חזקה, ויפתחה מבית עבדים, מיד פרעה מלך מצרים. וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים, האל הנאמן, שומר הברית והחסד לאהביו, לשומרי מצוותו לאלף דור. משלם לשניו, אל פניו להקפידו, לא יאחר לשנוא, אל פניו ישלם לו. ושמרת את המצווה ואת החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי מצווך היום לעשותם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise. Before that, I wanna mention one thing, which is a big mazal tov to Ira and to Rhonda, I don't know if she's here, on the birth of your first grandchild this past week. So a big mazal tov to you and to Evan and to his wife and and your son. The naming and everything will appear in the KJ next week, but I just it's too close to printing. מזל טוב, מזל טוב. יתגדל ויתקדש שם רבה, ועלמא דברי הקדותי וימליך מלכותי וחייכון וביומכון וחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרב מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח בפועל ותרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעל על שמי קודשה אלא מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם ועלמה ונמרו אמן. תעמוד מרים בת לב ורחל מפטירה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים, האל הנאמן, שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו לאלף דור, ומשלם לשונאיו על פניו להביטו, לא יאחר לשנוא, על פניו ישלם לו. ושמרת את המצווה
ואת החוקים ואת המשפטים, אשר אנוכי מצווך היום לעשותה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יעמדו המגביה והגולל בגולים. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. By the way, as we wait for the Torah to be dressed, those of you who want to be seated, you can be seated now. This parasha, as you can see, has plenty of things, like has the Shema, has the Seder Dibrot, but it also has some things like the Zot Torah, okay, and it also has plenty of other sections that somehow made it into the service. Torah on page 1033. 1033. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם, דברו על לב ירושלים וקראו אליה, כי מלאה צבאה, כי נרצה עוונה, כי לקחה מיד אדוני כפליים בכל חטאותיה. קול קורא במדבר, פנו דרך אדוני, ישרו בערבה מסילה לאלוהינו. כל גיא ינסה וכל הר וגבעה ישפלו, והיה העקוב למישור והרכסים לבקעה. ונגלה כבוד אדוני, וראו כל בשר יחדיו, כי פי אדוני דיבר. קול אומר קרא, ואמר מה אקרא. כל הבשר חציר, וכל חסדו כציץ השדה. יבש חציר נבל ציץ, כי רוח אדוני נשבע בו, אכן חציר העם.
Yavesh chatzir navel tzitz udevar Eloheinu yakum leolam. Al har gavoha alelach mevaseret Zion harimi vakoach kolech mevaseret Yerushalayim harimi al tirai imri le'arei Yehuda hine Elohechem hine Adonai Elohim bechazak yavo uzero moshalalo hine secharo ito ufulato lefanav kiro edro yireh bizro yikabetz tilaim uvecheko yisa ahalot yenahel mi madad b'sha'alo mayim v'shamayim b'zeratikein v'chol b'shalish afar haaretz v'shakal ba'feles harim ugevaot b'moznayim mitikein et ruach Adonai V'ish atzato Yehodienu et mino atz vayevinehu vayelamdehu b'orach mishpat vayelamdehu da'at v'derech tvunot Yehodienu hein goyim kemar midlihi uchashachak Moznayim nechshavu hein ihim kadakitol ulevanon ein de ba'er v'chayato ein de olam kol hagoyim ka'ayin negdo me'efes v'atohu nechshavu laho Ve'el mi tidamyun el uma demut ta'archu lo ha'fesel nasa charash b'tzoref b'zahav yirakenu uretu kod kesef tzoref ha'mesukan terumah Eitz lo yirkav yivachar charash chacham yivakesh lo lehachin pesel lo yimod halo ted'u halo tishma'u halo hugad merosh lachem halo havinotem mosdod haaretz Hayoshev al chug haaretz v'yoshveh chachagavim hanoteh chadok shamayim vayim tahem kaohel lashavet hanoten roznim la'ayin shoftei eretz katohu asa afbal nitahu Afbal zora'u, afbal shoresh, ba'aretz gizam, v'gam nashach, bahem vayivashu, usara kakash, tisaim, ve'el mitidam yuni, ve'eshveh yomar kadosh, Seumarom enechem ura'u mi bara ele hamotzi b'mispar tzeva'am lechulam b'shem yikra merov onim va'amitz koach ish lo nedar Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam
צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך, אך לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני. האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני. משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסא לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבנו עירו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני. מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד, ברוך אתה אדוני. מקדש השבת. ברוכים תהיו וברוכות תהיינה. Please rise to return the Torah to the ark. We are on page 183. 183. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרבו, הללויה, הללויה, מזמור לדוד, אבו לאדוני בנים, אבו לאדוני כבוד, אבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש, אבו לאדוני על המים, הכבוד עם אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בעולם, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את עזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון וציון, כמו בן רמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול אלי עלות. ויחשוף ירוק ובחלו, ובחלו כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר דרכיה
You may be seated. We offer condolences to Judy and Jeffrey Siegel on the death of Judy's mother, Leonore Weinstein-Hused, and to Rhonda Warren and her children, Judith and Alexander Warren, on the death of Rhonda's mother, Shirley Lemes. On the other side, I'm going to offer a big mazal tov to Ira on the birth of their grandson, Harry Sam Levine, and also to Shirley on reading the Torah for the first time. Everybody is welcome after services for a light kiddush in the reception room. There's a movie for Occupy the Roof that is going to take place on Tuesday in the first floor, I believe, and there's going to be followed by a discussion by CBST Rabbi Mike Moskowitz and BJ Rabbinic Fellow Avi Weber. And Shabbat Shalom. Well, just to say a word about the concert happening this Thursday. It's our third and final concert in the summer series. A week from Thursday. Is this? It's this, I believe, this coming Thursday? This coming 29th. Thursday. 29th. Yeah, this Thursday evening. And 29th. Next week? The week after. The week after? Yeah. So I'll just say something about it. So probably many of you know Satoshi already. He's been playing here for a while. And first of all, it's a pleasure to have two of my favorite musicians in the world here with me this morning. This is Brahim Fribgane and Satoshi Takeishi. And Satoshi, who many of you know, is doing a concert here with Shoko Nagai. He's an amazing pianist and composer, happens to be his wife too. And they have a duet project that's called Vortex. And very open, challenging, magical music. I don't think you've ever heard anything like it. I know I never heard anything like it the first time I went to hear it. So highly, highly recommend signing up, registering, and coming to this. Okay, so repeat after me. 9:30, 7:30, 7:30, 7:30, 7:30. I think you got the point. There's a minyan every single day. Okay, so I don't, there's some mistake in the KJ. The minyan this Sunday is at 9:30, like every Sunday. There's a minyan every day. Again, I'm probably not talking to the right people because you know about this, but if it's raining, if it's snowing, if it's 40 degrees outside, if it's 100 degrees outside, it doesn't really matter. There's a minyan every single morning. It's a beautiful way to start the day. It's a beautiful community. It's a beautiful way to support those of you who are mourning. So please make that effort, in particular during the summer when some people are away, make that extra effort. So you know the commandments: do not kill, do not steal. We should add a commandment there to say renew. Okay, renew before September, so that we have all the numbers. We can actually make all the planning. So this is time to renew. Those of you who are members and have not renewed, please do it soon. Those of you who are not members, if you've been coming to service and you want to make this your own community, it's a beautiful community. There are many places where you can be active. So we definitely encourage you to become members. And we continue now. We'll ask you to rise. Still, I want to say, I don't know how you managed to escape making announcements all these years. He's great at it. Absolutely great at it. So, you're on. Rolly's back next Shabbat, so I'll let him do it. He's taking over. Okay. Please rise. Hatzikadish on page 184.
יתגדל ויתקדש מרבה, ויעלמה דברה כאילו וימליך מלכותה, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ונרונן, יש מרבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח בפועל ודרמה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי קודשה לעלה מכל ברכתה ושירתה עמידה between pages 185 to 192. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתים אתה, רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיים מצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אמן. לנשכח ולנשכח כסוס יסרפק קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על ידיך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, משרתה ושואלים זה לזה, היי מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו יפר מרחמים, ביחונם המאחדים שמו, ערב בבוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמה אומרים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אלוהינו אבינו מלכנו מושיענו וישמיענו ברחמיו שנדלנו את כל חי, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. בדברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה. לנצח נצח קדושתך נקדיש. ושמע אלוהינו מפינו לאמו של העם ועד, גם בגלל בקדושתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
ושיננתם לבניך ודיברת בם ודיברת בם ודיברת בם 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 ברם בם בם ושיננתם לבניך ודיברת בם ודיברת בם ודיברת בם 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 ברם בם בם בשבתך בדרך ובשוכבך ובקומך ודיברת בם ברם בם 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 ברם בם בם ברם בם בם ודיברת בם ברם בם בם ברם בם ושיננתם לבניך ודיברת בם ודיברת בם ודיברת בם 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 ברם בם בם ושיננתם לבניך ודיברת בם ודיברת בם ודיברת בם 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 ברם בם בם בשבתך בביתך ובעבדך בדרך ובשוכבך ובקומך ודיברת בם ברם בם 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 ברם בם בם ברם בם בם ודיברת בם ברם בם בם ברם בם בם ברם בם בם ודיברת בם ברם בם קדיש שלם, page 203 יתגדל בית קדש מרבה בעלמא דברה קריאותיו במליך מלכותיו וחייכונו וימכונו וכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יש מרבה מברך לעלם ולעלמא יתברך מכל ברכתה ושילתה ושבחתה ונחמתה נמירם בלמה ואמרו אמן תתקבל צלותינו ובאותינו לכל ישראל קודם אבון ושמע ואמרו אמן אמן יש לה מרם ושמע וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן אק אלוהינו, אק אדוננו, אק מלכנו, אק מושיענו, מי אלוהינו, מי חלוננו, מי מלכנו, אק מושיענו, נודל אלוהינו, נודל אדוננו, נודל אל מלכנו, נודל אל מושיענו, ברוך אלוהינו, ברוך אדוננו, ברוך מלכנו, ברוך מושיענו, אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו, אתה הוא שהגדירו אבותינו, לפניך את כל את הסמים. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה יוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שמות השמיים ויוצר ארץ
ככתוב בתורתך אדוני, ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Bonus Kaddish, Kaddish Yatom, page 207. יתגדל ויתקדש שם רבה, ועלמד יברח חיותי וימליך מלכותי, וחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב ואמרו, יהא שמי רבה מבורך לעולם עולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקדושה פריחה. אלא מן כל ברכתה ושירתה, תשוש וחתה ונחמתה, דמרים בעלמה ואמרו אמן. יהא שלום הרב ונשמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום בברומם, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. We conclude with Adon Olam on page 211. Again, everybody is welcome after Adon Olam, after the blessing to the kids, to go to the reception room through that door. Adon Olam asher malach, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל עזר אלף שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה, והוא יהיה ותפארה, והוא אחד ואל שני, להמשיך לו להכלילה בלי ראשית בלי תכלית, ולא האור והמצווה, והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי בעת צרה, והוא ניסי ומנוס לי, ונטוסי ולא אגע בידו אף קידוכי, ואת אישן והעירה, ועיר רוחי כביעתי, אדוני לי ולא יירא. Good Shabbos, Shabbat Shalom. We invite the kids to come here. Blessing for the kids. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום, לך שלום, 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 ויעשה לך שלום, ויעשה לך שלום. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom.